גם לי יש פתק קטן, אני אוציא אותו, אני חייב לספר. נסעתי השבוע במונית, והנהג ככה קצת התמרמר על חיי הנישואים. הוא מזהיר אותי, הוא אומר לי, תדע לך שנישואים זה כמו שירותים ציבוריים במסיבה. כל מי שעומד בחוץ רוצה להיכנס, וכל מי שבפנים מת לצאת. אז כמובן שצחקתי ואמרתי לו שאני מקווה שאנחנו נוכיח אחרת. לפני 6 שנים ירדתי לסיני לחופשה, הייתי אז אחרי טיול במרכז אמריקה, לפני לימודים בבאר שבע, ודמיינתי לעצמי איך אני הולך ליהנות מהלימודים ולצאת למסיבות, להתחיל עם בחורות, ובסוף הסתבר שטעיתי בגדול, כי הלימודים שיממו אותי, אולי יצאתי לשתי מסיבות, חברים מבאר שבע יכולים להעיד, ויצאתי עם בחורה אחת, מזלי זו פרמל שהכרתי שם. אני חושב שמההתחלה היה לנו חיבור טבעי והבנה שרק הלכו והתעצמו לאורך הקשר. אנחנו גרים ביחד, קנינו בית, ואני מאושר שהחלטנו להתחתן ולעשות זה בדרך שלנו. קיבלנו הרבה תגובות חיוביות וגם תמיכה מהחברים ומהמשפחות, מהסבתות היקרות שלנו. זה מרגש, אני שמח, אני רוצה להגיד לך את האמת. את אישה מדהימה. מיקרופון לפה. אם זה יותר טוב. אישה מדהימה, מעוררת עכשיו. לא שומעים. אני אגיד מחדש. את אישה מדהימה, מעוררת השראה. את משקיענית ומצליחה. אני מעריך אותך מאוד. אני לומד ממך. אני מודה שלפעמים אני קצת מפחד ממך. אבל יש לנו מאזן אימה, אני יודע להפחיד אותך חזרה גם. אני מתחייב לאהוב אותך ולדאוג לך. אני מתחייב לעשות כלים. אני מתחייב להצחיק אותך. מאושר שבחרתי. אני רוצה שתעשי לי את זה. אני אוהב אותך.